ברוכים הבאים, האורחים החשובים שבאו לשבוע ישיבה, לימוד לרפואת הילד, יהודה יאיר בן יוספה יהודית. יש אמירה ידועה של פרויד שעליה מבוססות הרבה תיאוריות בפסיכולוגיה הקלאסית: האני אינו אדון אפילו בביתו שלו. האם יש אמת בדברים? הרי מצד אחד אני רואה על עצמי שאכן, למרות שהאני שלי מחליט לקום ב6:30 בבוקר, הגוף מחליט לקום ב9:30. ועוד הרבה דוגמאות לא נעימות. אז אולי, אם כך, אי אפשר לשלוט לגמרי על עצמי. האמירה הזאת של פרויד זה מחלוקת אם הוא טיפש או גולם. מה ההבדל בין טיפש? אפשר לקבל הרמב״ם הלכות תשובה? מה? השאלה אומרת שאדם לא עושה מה שהוא רוצה, הוא מנווט על ידי כוחות שונים. רמב״ם, הלכות תשובה, פרק ד', פרק ה': אל יעבור במחשבתך דבר זה שאומרים טיפשי האומות ורוב גולמי בני ישראל. טיפשי האומות, גולמי בני ישראל. זאת אומרת, הגויים שאומרים את זה הם טיפשים, והיהודים שאומרים את זה הם גולם. אבל פרויד היה יהודי, אם כן הוא גולם. אבל הדברים האלה שהוא אמר, הוא לא אמר בתור יהודי, הוא אמר בתור תרבות גויית שהוא ספג. אז הוא טיפש. אם כן, זה מחלוקת אם הוא טיפש או גולם. מה יותר גרוע? טיפש או גולם? טיפש. גולם זה כמו חומר גלם, שאתה עוד לא איבדת אותו. אבל אחרי שתאבד אותו, יהיה כיסא נאה, דבר נאה. אבל טיפש, מה נעשה איתו? וכן זה מחלוקת אם הוא טיפש או גולם, ויש מחמירים שהוא גם וגם. הקיצור, מה הוא אומר? שהקדוש ברוך הוא גוזר על האדם מתחילת בריאתו להיות צדיק או רשע. אין הדבר כן, אלא כל אדם ואדם ראוי להיות צדיק כמשה רבינו, שכמובן היה קם ב6:30 ולא ב9:30. אמנם כתוב שבני מלאכים הם קמים בשעה שלישית, בסוף קריאת שמע. אבל זה בני מלאכים שלנו, לא שלנו. שלמה המלך, שפעם קם מאוחר, וייסרתו אמו על זה. אלא כל אדם ואדם ראוי להיות צדיק משה רבינו, רשע כי ירבעם, או חכם או שחל, או רחמן או אכזרי, או כלאי, קמצן או שואה, נדבן, וכן שאר כל הדעות, מידות. ואין לו מי שיכפהו, ולא גוזר עליו, ולא מי שמושכו לאחד משני הדרכים, אלא הוא מעצמו ומדעתו נוטה לאיזה דרך שירצה. הוא שירמיה אומר,
מפי עליון לא תצא הרעות והטוב. כלומר, אין הבורא גוזר על האדם לא להיות טוב ולא להיות רע. ועיקר זה עיקר גדול הוא, והוא עמוד התורה והמצווה, שנאמר, ראי נתתי לפניך היום את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, וכתוב, ראי אנוניתי לפניכם היום ברכה וקללה. כלומר, שהרשות בידכם, וכל שיחפוץ לאדם לעשות ממעשה בני אדם עושה, בין טובים בין רעים, וכן הלאה. אילו היה אל גוזר על האדם להיות צדיק או רשע, או אילו היה שם דבר שמושך את האדם בעיקר תולדתו לדרך מן הדרכים, או למדע מן המדעות, או לדעה מן הדעות, או למעשה מן המעשים, כמו שבודים מליבם הטיפשים, הוברי שמיים, איך היה מצווה לנו על ידי נביא, מעשה כך, ואל תעשה כך, וכולה וכולה. ומה מקום היה לכל התורה כולה? אם כן, אדם, יש לו בחירה חופשית. במילים אחרות, הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. יראת שמיים זה להיות טוב או רע. יכול להיות צדיק כמו משה רבינו, או לא אמר חכם כמו משה רבינו, או נביא כמו משה רבינו, אלא צדיק כמו משה רבינו, או רשע כרבם בנבט. אלא אם כן, אדם הוא חולה נפש. אם הוא חולה נפש, הוא פטור. כמו שכתוב, האיש ההוא, הוא לא הוא, הוא לא... הוא נשלט, אבל צריך לבדוק אם באמת הוא חולה נפש או לא. לא כל אחד יכול להיות לטעון שהוא חולה נפש. כמו שמביא חוכמת אדם בבינת אדם, על אישה אחת, נשואה, שהייתה מסתובבת בין חיילי נפוליאון שכבשו את רוסיה, והיא הייתה נועפת איתם. אז השאלה היא מאסורה לבעלה. כי אם היא משוגעת, אז היא אנוסה. אז היא מותרת. ואם היא לא משוגעת, היא לא אנוסה. תשובה, היא לא משוגעת. היא יודעת בדיוק מה שהיא עושה. הייתה הולכת לבגדים וזה וזה. היא לא משוגעת, לא לסביר סיפורים. היא עשתה כי היא רצתה והיא אסורה לבעלה. אז לא כל מי שמתיימר להיות משוגע או משוגע, זה תירוץ לעשות דברים. אבל, קושיה על הבחירה החופשית. אבל עובדה שיש לאדם אופי מסוים, זה לא משפיע עליו. חינוך מסוים, מבנה גוף מסוים, כאב בטן, לא כאב בטן, כאב ראש, לא כאב ראש, חברה סובבת, יש המון גורמים שמשפיעים על האדם. הרמב"ם מזכיר, הטיפשים אומרים, הכוכבים משפיעים. יש אמרו, האלים משפיעים. יש אומרים בפרויד, שיש דטרמיניזם פסיכוסקסואלי. כלומר, המבנה הזה של האדם הוא שמשפיע עליו, וכן הלאה וכן הלאה. בימינו יש מדעי המוח. המוח בנוי ככה וככה. כל חוויה נפשית, שמח, עצוב, רוצה, לא רוצה, מוסר את הנפש, אכזרי, זה רשום במוח. אם הייתי יכול להסתכל במוח שלך, ולקרוא כל מה שכתוב, יכולתי לנבא מה שתעשה. אם כן, אתה לקוד, עבד של המוח. אז כל דור ממציאים דטרמיניזם חדש. דטרמיניזם, הכוונה, קבוע. התנהגותו של אדם היא קבועה מראש על פי כל מיני גורמים. מי שאומר את זה, הוא טיפש או גולם. כי כל הגורמים האלה משפיעים, אנחנו לא מכחישים, אבל הם לא קובעים. יש הבדל גדול בין להשפיע ולקבוע.
אנחנו יודעים שיש סיבתיות. אנחנו יודעים שיש מדע. סיבתיות, באנגלית, causality. יש מערכות של סיבות ותוצאות. הכל ידוע לנו. אבל הסיבתיות, כל חוקי הטבע, בפיזיקה, בכימיה, בפסיכולוגיה, בנפש, בסוציולוגיה, בהשפעה של הסביבה, כל זה קיים. אבל זה לא קובע, זה משפיע. זאת אומרת, זה יותר קשה. אם אני עייף, יותר קשה לי לקום בזמן, מאשר אם אני לא עייף. אבל גם אם אני עייף, אני יכול לקום בזמן. אין בזה חוכמות. במלחמת ששת הימים לא ישנו שלושה ימים. בקושי ישנו. וקמנו בזמן. כי היה צריך לקום בזמן. זה מלחמה. זה לא... זה יותר קשה. אבל זה אפשרי. אם זה יותר קשה, אז לפום צערה אגרה, יותר שכר, וכן הלאה. אז כל דור ודור, אנשים מחפשים תירוצים כדי להשתחרר מאחריות. ככה אני, קבל אותי כמו שאני, אבל זה לא נכון. אבל בכל זאת יש קושיה. אם אתה מודה שיש סיבתיות, סיבתיות הכוונה, כל דבר יש לו סיבה וכל סיבה יש לה תוצאה. אז איפה נכנסת פה הבחירה החופשית? הרי כל דבר יש לו סיבה. על פי מה אתה מתנהג? אני מתנהג על פי מה שאני. נכון. אני מחליט לא לגנוב, כן לגנוב. אז אם כן, האני שלך, הוא כופה עליך. או שהוא כפוי על ידך, לא משנה. כל החשבונות האלה שכחו דבר אחד. עיקרי. והוא שאדם יש לו נשמה. אם האדם לא הייתה לו נשמה, הכל היה נכון. לכן באמת לבעלי חיים אין בחירה חופשית. הוא לא אשם. אז למה אתה מרביץ לכלב אם לא יתנהג יפה? זה לא חינוך. זה התניה. זה חיזוקים חיוביים. אני בונה אצלו תהליכים. תתנהג יפה, תקבל אוכל, לא תתנהג יפה, תקבל מכות. אז אני יכול לאלף את הכלב. אני יכול לאלף את התרנגול. אני לא יכול לאלף תנין, הוא לא ניתן לאילוף. אבל כלב כן. אבל זה לא שיש לו בחירה חופשית. אין דבר כזה. אבל אדם יש לו בחירה חופשית כי יש לו נשמה. אפשר לקרוא לזה נשמה. אפשר לקרוא לזה ויפח פעפה בנשמת חיים, ואפשר לקרוא לזה צלם אלוקים, והאדם הוא היצור היחיד עלי אדמות, שיש לו בחירה חופשית, מלבד ריבונו של עולם, שהוא בן חורין, ויפח פעפה בנשמת חיים. כלומר, ריבונו של עולם נתן באדם משהו אלוקי, וזה הבחירה החופשית. והבחירה החופשית היא חומקת. הנשמה היא חומקת מכל חוקי הטבע. היא מושפעת, ודאי מושפעת, אבל עוד פעם, מושפעת, אבל לא נקבעת. סופו של דבר, אדם עושה מה שהוא רוצה, ואין מי שיכפה. ולכן הוא לא יכול לטעון. איך אומר מביא הרמב״ם? לא יתעונן עלם על מעשיו. מה אתה מתעונן? אוי ובואי, עשיתי ככה. אבל זה אתה החלטת לעשות ככה, וכן הלאה. נכון, כיוון שאדם הוא מושפע, אז לפעמים זה קשה. זה ניתן לטיפול. כלומר, אפשר לצמצם את גורמי החיכוך. ואפשר לצמצם את הכוחות הרעים. איך? על ידי תורה, בראתי יתר הרע, בראתי תורה. התורה היא בן ברית של האדם. השכל הוא בן ברית. יש הרבה בני ברית כדי שיהיה לאדם יותר קל
להתגבר על היצר רע וללכת הרי יצר הטוב. אבל אם יותר קל, אז עכשיו, זה מקצין את הבחירה החופשית. לא. כי הוא בבחירתו החופשית עשה לעצמו שיהיה יותר קל. יפה מאוד, שכוח. כן ירבו. למה לא לעשות לעצמי יותר קל? אבל לפום צער האגרה. אבל כדי לעשות לעצמי יותר קל, הייתי צריך הרבה צער. יתר על כן. אם יש דבר שהוא קל עליי, אז עכשיו אני נקרא לעשות דברים יותר קשים ויותר קשים. זה נכון. אדם שהוא נולד בבית שכולם צדיקי הדור, יותר קל להיות צדיק הדור. אבל אנחנו מבקשים ממנו שיהיה צדיק בריבוע, כי זה, לא, זה בא לו במתנה. ודאי זה בא לו במתנה. אדם, הוא משלם כל שנה חצי שקל לעם ישראל, לבית המקדש. למה חצי שקל? קמצן. אם כבר, תשלם שקל שלם. אומר הזוהר, כי אדם הוא חצי בן אדם. הוא חצי משקל, חצי שקל. מה דיירית ומה דקני. מה שהוא ירש ומה שהוא קנה. הוא ירש תכונות טובות מן ההורים, ומן המחנכים, ומכל עם ישראל, הוא ירש. וחצי הוא קנה בעמלו, בעבודתו הקשה. עכשיו, מה שקנית בעבודתך, קנית, זה שלך. אבל מה שירשת, זה לא שלך, זה של אחרים. טוב, הנה חצי שקל. אני משלם. תודה רבה שנתתם לי את זה. אז יוצא שבסוף אני רק חצי בן אדם. לא. גם אתה תוריש לאחרים. יוצא שאתה יצור משולש. חצי קיבלת, חצי קנית, חצי נתת. החצי שקנית ושנתת הוא שלך. החצי שקיבלת הוא למי שנתן לך. גם הוא בן אדם. זה שלו. תשלם. חצי שקל. אני משלם. ואתה חושב שזה שווה רק חצי שקל? לא, זה שווה מיליארדים. אבל כדי שברור, אני משלם. לכן, אדם עושה לעצמו קל דברים. יש דברים אחרים נעשים לו יותר קשים. רמח"ל, דרך השם. היצר הטוב והיצר הרע הם שקולים. כי אם היצר הטוב היה יותר חזק מיצר הרע, מה החוכמה? אם היצר הרע יותר חזק מיצר הטוב, אז המשחק אבוד מראש. אלא הם בדיוק שקולים על המילימטר. ואז האדם הוא שמכריע מה לעשות. ואם היצר הטוב שלו מתגדל, גם היצר הרע שלו מתגדל. אז מה? יש לו עכשיו חשק לרצוח? לא. משל למה הדבר דומה? אופניים זה טוב. יש תקלות אופניים, זה דבר נורא. מטוס זה הרבה יותר מאופניים. אבל יש הרבה יותר תקלות במטוס. אתה נופל מהאופניים, זה פלסטר. נופל מהמטוס, גמרנו. כלומר, ככל שאדם עושה דברים גדולים, יש לו מאבקים גדולים מסוג אחר לגמרי. אבל תמיד הם שקולים, יצר טוב, יצר רע. אחרת, הלכה הבחירה חופשית. אם יש לי רק יצר טוב, אין לי בחירה חופשית. אם יש לי רק יצר רע, אין לי בחירה חופשית. אבל אם אני צדיק, זה משה רבינו נולד צדיק, ותראה אותו כי טוב, הוא היה קדוש מבטן, אז מה העבודה שלו? העבודה שלו
להיות קדוש בריבוע, וקדוש בחזקת שלוש. יש סיפור. בספר, בפירוש תפארת ישראל, על משנה קידושים בסוף, טוב שברופים לגיהינום. מעשה במלך, ששמע על מלך ערבי, שמע על משה רבינו, אמר, אומרים עליו הרבה דברים. טוב, אני לא אלך לשם, אבל אני אשלח את הצייר המלכותי. שייך את הצייר המלכותי, חזר עם ציור, הראה לחכמיו, מה זה הבן אדם הזה? נוכל, רשע, שקרן, רמאי. אבל זה לא יכול להיות. כולם אומרים שהוא צדיק. מה זה? הצייר שלך, הוא לא שווה כלום. אמר, הצייר, אני לא שווה כלום. זה ציור נכון, אתם לא שווים כלום. טוב, המלך היה נבוך, לקח את התמונה, הלך לאוהל של משה רבינו. זה התמונה. זהו. אם כן, הצייר טוב, והחכמים לא שווים. אבל הוא היה נבוך, שאל עם משה רבינו. אמר, שניהם טובים. אני נוכל, אני רשע, אני מושחת, אני מקולקל, אבל התגברתי. אני מתגבר. אבל אם לא היה לי כל הנטיות האלה, אני לא יותר טוב מחתיכת עץ פה על הרצפה. סיפור מוסרי גדול, שמועתק בכל ספרי המוסר בעולם, אבל הוא סיפור לא נכון. אין לזה מקור. אין לזה מקור. מה נעשה? כי משה רבנו היה קדוש מבטן. והוא לא היה חצי נוכל, חצי, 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 חצי. עיין בספר שכחתי שמו שכתבתי. מדוע לא יראתם לדבר ועבדי במשה? זה לא נכון. הוא היה קדוש מבטן. הסיפור נכון. הסיפור מופלא, אבל לא על משה רבנו, על מישהו אחר. מה זה משנה? אם זה על משה רבנו ומישהו אחר. בשיטה מקובצת הוא מביא את הסיפור הזה ואומר, מה, לא, משה רבנו מעשה בחכם אחד. חכם אחד, בסדר, חכם אחד. סיפור מופלא על חכם אחד, אבל לא משה רבנו. מקום אחד כתוב שהסיפור הזה הוא על סוקרטס. סוקרטס. שיהיה סוקרטס. אבל חוזרת הקושיה, אם משה רבנו קדוש מבטן, אז מה החוכמה? זה בא לו לבד, הוא לא יותר טוב מבול עץ. אבל משה רבינו, שהוא קדוש מבטן, הוא עמל כל חייו להיות עוד יותר קדוש, עוד יותר קדוש. עד היום האחרון של חייו. הוא לא לקח רגילה יום אחד, 24 שעות לפני שהוא מת, וזה תן לי, לא, כל ספר דברים ביום שהוא מת בעמל עצום, עד השנייה האחרונה. אז לכן, אם אדם יש לו נתונים טובים, מצפים ממנו עוד יותר גבוה, כי גבוה מעל גבוה שומע. ויש לו בחירה חופשית ויש לו קושי. הרב קוק כותב, אני קרוע. אני קרוע. כתב אחד גולם, הוא דומה לצ'רניחובסקי, כי גם צ'רניחובסקי כתב על עצמו שהוא קרוע. כתב הרב ציודה, מה אתה מדמה? צ'רניחובסקי היה קרוע כי הוא היה נשוי עם גויה, עם נוצריה אדוקה. אז הוא קרוע בין היהדות והגויות. הרב קוק הוא לא קרוע בזה, הוא קרוע בתלמידי חכמים, אין להם מנוחה לא בעולם הזה ולא בעולם הבא, שאין מוכרו מחיל אל חיל. הוא קרוע בין עולמות ועולמות יותר עליונים. זה מה שהוא קרוע. זה לא אותו קרוע, באמת. אז גם הצדיקים העליונים, יש להם עבודה ועמל, קשה מאוד. כתוב בספר אות התשובה. אתה חושב שתשובה זה לתקן מרע לטוב? זה שימוש צדדי על הצד. תשובה זה לטפס מקוטן לגודל. בחור טוב, הוא לא שותה נפט, הוא לא אוכל זכוכית, אבל, אבל. נו באמת. נו, קדימה, יותר מזה, מה זה, מה? זה תשובה, לטפס ממדרגה למדרגה. על כל פנים, זה יסוד כל התורה כולה, שאדם הוא בן חורין. עכשיו, יש פה דבר מעניין אצל הגויים. כל מיני תיאוריות שאדם הוא לא בן חורין. כי יש לו דטרמיניזם.
חינוכי, פסיכולוגי, סקסואלי, סוציולוגי, מוחי. ככה אומר כל איש מדע מודרניש. אבל אם אתה שואל אדם ברחוב, יש בחירה חופשית? מה אומר לך? בוודאי. מה השאלה? איך אתה יודע? מה איך אני יודע מה? אני חי עם עצמי, נו, באמת. זהו. כלומר, האינטואיציה הפשוטה של כל אדם, הוא יודע שהוא בן דברים. הוא יודע טוב מאוד שהוא עשה דבר רע, כי הוא רצה. הוא עשה דבר טוב, כי הוא רצה. זה אינטואיציה פשוטה. מה סיבכתם אותנו עם כל הפלפולים האלה? אדם הפשוט יודע שהוא בן חורין. ואדם גנב, בא לשופט, יגיד לשופט, למה גנבת? מה נאמר? זה בגלל דטרמיניזם נפשי, וזה אומר השופט, דטרמיניזם נפשי, אני אסדר לך קצת דטרמיניזם בבית הסוהר. מה זה? והוא יעשה בזול, כי זה היה שופט מרוקאי, היה אומר לו, וזה היה שופט ליטאי, היה אומר לו, זה הבלים. זה אור, הרמב״ם יש לו הוכחה, שבלי זה כל התורה נופלת. רב יהודה הלוי יש לו הוכחה, חיי יום יום. כל יום אדם חי, ואלף פעמים הוא מחליט דברים, והוא יודע שהוא החליט, ואף אחד לא כפה עליו. הוא יודע טוב מאוד. ושלא יספר סיפורים לאף אחד. אלא אם כן, הוא חולה נפש. טוב, חולה נפש, מסכן, זה משהו אחר. אבל גם חולה נפש שרצח, לא עושים לו כלום. הוא חולה נפש. אני מכיר חולה נפש שרצח. הוא חשב שאשתו מרגלת רוסית. וכל הזמן אמר, אשתי מרגלת רוסית בועל, יום אחד לקח אקדח והרג אותה. נורא ביום. שמו לב שיש משהו אצלו. אבל לא ידעו, לא חשבו שזה יהיה בעוד כדי כך. הוא היה גר ברוב היהודי. כשזה קרה, הרב נמצל אמר, אני כבר לא רב של הרוב היהודי, פשעתי, חטאתי. הוא לא פשע, הוא לא חטא, הוא לא ידוע השם, הוא לא בזה. אבל הוא אדם כל כך ענב, כל כך צדיק, שאמר אני לא יכול להיות רב של הרוב היהודי. אז הוא כבר לא רב של הרוב היהודי? לא יודע שהוא רב של הרוב היהודי. הוא רב של חצי עם ישראל, זה בסדר. שזה גם כולל את הרוב היהודי. אבל הוא ענב כזה. אבל זה משוגע. הוא לא הלך לבית הסוהר. עשו לו בדיקות פה ושם, בית חולים פסיכיאטרי. הוא משוגע. הוא משוכנע שאשתו מרגלת רוסית. אז הוא צודק שהוא הרג אותה. אז אני חושב שלא. לשיטתו. מה נעשה? מטורף. אבל אדם רגיל הוא לא מטורף. ולכן, אז פרויד, הוא אומר שטויות. מניין לך הדבר הזה? צריך להוכיח כל דבר. הוא הוכיח. איפה הוכחת? הוא טיפל. סך הכל. כל התיאוריה הוא בנה על 20 נשים פסיכיות מהחברה הגבוהה, עשירות, מלאות כסף, בבלבולי מוח. על זה אתה בונה תיאוריה? נו באמת. וזה מפונקות וכן הלאה. זה לא נכון. אז כל פסיכולוג הוא חי קרוע, אני קרוע. התיאוריות שלו אומרות לו שאין בחירה חופשית, והוא יודע שיש. הוא חי, זה אינטואיציה. כמובן, גם יכולה להיות אינטואיציה לא נכונה. למשל, אתם רואים את העת הזה? נכון? הוא בבת אחת בכל המקומות? זה לא יכול להיות, אבל אנחנו רואים. נכון, הוא עקום? איך הוא עקום? וכן הלאה. אז אנחנו יודעים
שיש גם הזיות, אנחנו יודעים הכל. אבל, בסדר, מה שאתה חושב של חברה חופשית, זה הזיה. בסדר, לך אתה עם הזיה שלך, לך לך. אני לא מטומטם לגמרי. אני יודע מה הזיה, מה לא הזיה. אני יודע שאני בן חורין. וזה הגדלות של האדם. אבל אתה רואה שבפועל אנשים רוצים לקום בשש וחצי וקמים בתשע וחצי. כי הם מחליטים לא להיות בני חורין. גם זה החלטה. מחליטים להיות משועבדים, לא יודע למה. גם זה הבחירה החופשית. אני רוצה לקום. הוא קם. ואין בזה שום בעיה. כשהייתי קטן קראתי ספר הומור אנגלי. Three men in a boat. שלושה בסירה אחת. ג'ירום, קיי, ג'ירום. הוא קנה ספר עם הסימפטומים, הסימנים של כל המחלות. עבר על כל הספר, ראה שיש לו כל המחלות. חוץ ממים בברך. הלך לרופא, אמר, אני לא בא לשאול אותך מה יש לי, אני יודע מה יש לי, כל המחלות. אבל למה אין לי מים בברך? מוזר, אה? הרופא הסתכל עליו, נתן לו מרשם. בא לבית מרקחת, אמר הרוקח, אין לנו. תקרא מה כתוב. קח חופש קצת. עכשיו הוא אומר שם, היו לי, יש לי כל המחלות. וההורים שלי לא הבינו את זה. צעקו עליי כל הזמן. כשלא עשיתי שיעורי בית, צעקו עליו. לא הבינו שזה בגלל מחלה. אמרו לי לזרוק אשפה, לא זרקתי אשפה. לא יכולתי. זה בגלל מחלה. הם לא הבינו שזה בגלל מחלה. מה שמעניין, שצעקו עליי, המחלה נעלמה וזרקתי את האשפה ורצתי. הומור אנגלי. ולכן, זה... אין לו בחירה חופשית, וזה... יש בית ספר בארץ מיוחד לדבר הזה. המפקד, כן. אני לא יכול לשכב מערב הלילה, כי האני שלי הוא לא בן חורין בתוך עצמי לשכב, ללכת לשכב מערב, כי אני עייף. בוא הנה מערב עייף. וזה תקיף את המחלקה וריצה ותשכב שני מערבים. וזה אדם נכנס לצהל חצי פסיכי, רוצה משם אדם בריא לחלוטין, כפול, ברוך השם. נכון. אשרינו ששם מלמדים. המפקד, אתה רוצה שנקום בשש וחצי, אבל אני שלי מסכים איתך, אבל הגוף שלי מחליט לקום בתשע וחצי. בוא אין הגוף שלי, בוא אין הגוף שלי. אתה מתייצב אצלי באחת עשרה וחצי, 12:30, 13, באחת וחצי בלילה עם 10 מימיות מלאות מים. ואתה קם בחמש וחצי, עם הגוף שלך, עם האני שלך, מה שאתה רוצה, מה כדי בזה לבזה. נכון? נופלות כל הקושיות בצד. עד כאן היום.